תנועת נשים עושות שלום מקיימת בימים אלו צום מחאה לציון שנה לצוק איתן באוהל מול בית ראש הממשלה. התנועה סופגת ביקורת על בחירתה להציג את עצמה כתנועה א-פוליטית, כאשר הטענה העיקרית היא שלא ניתן לדבר על שלום מבלי לדבר על הכיבוש, ולא ניתן לדרוש מסע ומתן שיביא להסכם מבלי להכיר בזכותו של עם אחר לחיות כאן. מי לא רוצה שלום? גם בימין כולם רוצים שלום, גם בשמאל כולם רוצים שלום. המחויבות שלנו לתת מקום לנשים מכל הקבוצות, מכל הצבעים ומכל הגילאים ומכל האמונות ומכל הקשת הפוליטית. שהתנועה הזאת היא כן מייצגת את כולם. הבעיה פה במדינה זה ששלום תמיד נתפס שמאלני, וזה לא נכון. את יודעת כמה פעמים אנשים דתיים אומרים בתפילה היומית שלהם שלום? זה לא המנדט שלנו להגיד מה צריך להיות. יש נבחרי ציבור, היו פה בחירות דמוקרטיות, מוצחן בעיניי או לא מוצחן בעיניי. כל אחת תפנה לנבחר הציבור שלה. אם הצבעתי למרץ, אלה נבחרי הציבור שלי, ואם הצבעתי לבית היהודי, אלה נבחרי הציבור שלי. והדרישה צריכה להיות מכל אחד מהם, לפי אמונתו, לעשות כל מה שהוא יכול בשביל למנוע את המלחמה הבאה. אנחנו לא יודעות להגיד את המעשה הנכון, והמעשה הוא זה שקובע. אבל לפני המעשה יש את הרוח, ומשהו ברוח של, שאני מאמינה שאנחנו מייצגות, בעיניי הוא מהותי. יש פה כן אג'נדה פוליטית, שהיא מאוד מצמצמת. ברגע שאת אומרת שלעם אחר יש זכות איזושהי, ולא מדברת על מה נחזיר, מה לא נחזיר, ואיפה יעבור הגבול בדיוק. זו עמדה מאוד עקרונית, שבבסיס שלה חצי מהעם לא מקבל. ואל חצי העם הזה אנחנו צריכים לדבר איתו על זה. עם הרבה מאוד ענווה והרבה פחות התנסות ממה שיש לשמאל הישראלי. אני לא חושבת שהעמדות פה כל כך מרוחקות. יש קיצונים, יש קיצונים בכל צד, אין ספק. השאלה היא הגדרה, השאלה היא מי, אז לשבת בבית ולהגיד, עד שתיפול לי ההגדרה בדיוק מדויקת אליי, אני לא זזה. או לשבת בבית ולחכות עד שהצד השני יזוז ויעשה את שלו. לא, מה? אני אחכה להם? אני רוצה משהו, אני אעשה אותו. Thank you.